אז רגע, אני אתן עוד סקירה קטנה דווקא מהספר שלך, עברית כהווייתה הראשון. את מדברת על שהשם פרטי קודם לשם המשפחה בעברית. כן, כן. הרבה אנשים כותבים, או אפילו שמקריאים שמות, אז זה נורא, כן. כן, הדרך העברית זה שם פרטי, ואחר כך שמשפחה, ולא להפך. אגב, כשחותמים או משהו כזה, בלי נקודה, זאת אומרת, ירם נתניהו נקודה, לא, אלא פשוט ירם נתניהו. גם לא, וגם... בחותרת, כן, הנדון או הנידון, לילי, לא צריך נקודה, או אחרי התאריך בלי נקודה. נכון. אגב, תאריך, אז תגידי את הדגם של התאריך, ככה אנחנו אומרים זה מהר. ט"ו בשבט. כלומר, התאריך, בית. בית בחודש. אפשר גם למד, מי שאומר שאי אפשר למד זה לא, אפשר גם למד. לא, אפשר לקבל חיזוק מהמקורות ללמד, אבל אי אפשר להגיד אבל שזה לא נכון. אנחנו מכבדים את האקדמיה, והאקדמיה... היא גם אמרה שאפשר למד. לא, האקדמיה קבעה את העדפה שלה, ט"ו בשבט, אחד במאי. זה, נפשט, אז ט"ו בשבט או תשעה באב, כן, אז יש לנו את התאריך, בית, ואחר כך החודש. אגב, התאריך אם זה ט"ו, זה ט' מרחאות ו, ולא תת ו גרש. זה גם כן לזכור, את מדברת גם על, הנה, איך מקצרים מילה, אז מילה מקצרים בגרש, זאת אומרת, לא דוקטור, תעודת זהות, תו מרחאות זין, לא תו נקודה זין, תא דואר אותו דבר, מה עוד יש? כל מיני כאלה שכותבים... דואר צבאי. כן, אז תמיד, אין, זה לא נקודות, זה תמיד מרחאות וקיצורים, מה, איזה קיצור נגיד יש נקודה בסוף במקום גרש? וכולה וגומר, אז זה כמובן לא עם נקודה, אלא גרש. נדבר רגע על ההוגד גם. תשכחו רגע מהמילה ההוגד, אבל שתמיד שואלים אם מתאימים את ההוא או היא לנושא או לנסו. אין לי כרגע דוגמה טובה, אולי לך יש, אני יודע, האדם, האדם הוא... בעיה, לא יודע, סתם אני... האדם הוא בעיה רפואית. נגיד, אז האם מתאימים את ההוא לאדם... תמיד לנושא. או לבעיה? תמיד לנושא. אז תמיד לנושא, כלומר, במקרה הזה לאדם. אז זה עוד איזשהו כלל שאפשר, נכון, לתת. יש עוד איזה משהו שככה לקראת סיום. שלוש נקודות. יש לך משהו להגיד? אז אני לוחם נגד שלוש נקודות. יש אינפלציה, שלוש נקודות מטורפת. בסדר, כתוב... כמה שלוש נקודות? השם מרחם, מה קורה לאנשים? כל דבר שכותבים, בעיקר גם בהודעות, במסרונים, בוואטסאפ, זה מזעזע. שלוש נקודות אומרות לך, אני גמרתי להגיד, עכשיו תחשוב. לא, אבל זה אפילו... אבל תגיד, אבל תגיד. אתמול רציתי להגיד לך ש... לא, פשוט שלוש נקודות, מלא שלוש נקודות, במקום סיינה פסוק נורמליים. שלוש נקודות, כן, סליחה, אני קטעתי אותך, תגידי. לא, אני אומרת, במקום לחשוב, מעבירים את הכל לקורא. אני אמרתי את שלי, עכשיו אתה תבין. אבל אני לא רוצה להבין, אני רוצה שתגיד לי מה אתה רוצה להגיד, למה אתה שם לי שלוש נקודות. זה סימן מאוד, מאוד, מאוד לא ידידותי. שלוש נקודות, המקום שלהם, במקום שמשהו לא יסתיים. למשל, אנחנו מדברים, ואתה קוטע אותי, ואז יש שלוש נקודות, כי קטעת לי אותי באמצע המשפט. זה השימוש של שלוש נקודות. נכון, יש קצת הרחבה לבאמת, כאילו, איזו אמירה, או אמרתי איזה משהו וכזה שלוש נקודות, הוא נשאר טיפה פתוח, אבל יש אינפלציית שלוש נקודות מטורפת שצריך, סליחה, לעצור אותה. עכשיו נשמע... גם של מרחאות, גם של מרחאות. שמה? מה מרחאות? מרחאות. היום שמים המון מילים במרחאות. זאת אומרת, אתה תבין למה אני מתכוונת. לא, אני לא מתכוונת. אני אומרת לך, אתה מעשי. אוקיי, ואני מתכוונת שאתה לא מעשי. אז אני שמה את זה במרחאות. כאילו הוא אדם מעשי. כן, הנה, עשית עכשיו תנועה באצבעות. עשיתי באצבעות. עושים באצבעות על יד האוזניים, גם כשמדברים. תחילק, תגידו מה אתם רוצים להגיד, ואם אתם מתכוונים לזה... לא, לפעמים זה לא נעים, לפעמים אתה רוצה לרקח את זה. אז תורידו את המרכאות. לא, תגידו מה רוצים להגיד. לא למלא את הדף במרכאות. כן. ויש גם את הקף הזאת, שכבר לא אומרים כש, אלא הכל ש. שתבוא הביתה, אל תשכח לצלצל. אז זה גם כן איזה משהו. לא, זה נורא. זה כמו... שזה תיאום, שמשהו שהוא... מה הכלל, תגידי, תיאום זמן. לא, זה כמו להגיד שתי שקל. רגע, שתי שקל עוד נגיע, אבל תגידי את הכלל של ה... יש קודם כל כש, זה קיצור של כאשר, כן? כאשר הלכתי, אז אומרים כשהלכתי. אז אנשים זורקים את הקף ואומרים שהלכתי, וזה נורא. אין לי מילה אחרת, פשוט נורא. נורא במובן... אז כשיש באמת איזשהו זמן, צריך פשוט את הקף שאומרת את ה... זה קיצור של כאשר, אי אפשר לזרוק את הקף של כאשר. נכון. זה לא ש, זה כאשר.